הלו יזהר. מעולה, מה שלומך? יוצא מן הכלל טוב. שמעת את השירים של מי פיינגולד שמתמודדים לאירוויזיון? שמעתי את שלושתך. מה אתה אומר? קודם כל, כללית, יש לנו נציגה מצוינת. אני אוהב את הכוח שיש לה. יש לה כוח פיזי על הבמה ונוכחות מאוד חזקה. ואני חושב שבזה היא צריכה להשתמש. אני מאוד אוהב את את הנוכחות הזאת שלה. משלושת השירים, יש לי פייבוריט, זאת אומרת, משלושתם, בטוח השיר הראשון, שהוא נקרא סם הארט או משהו כזה. זה שיר שמוציא, קודם כל זה שיר הכי שלם שם, גם מבחינה מלודית, גם מבחינת המבנה שלו, הקצב של השלוש דקות של השיר, הוא שיר שיש בו פוטנציאל אדיר לבמה, לפרפורמנס. אני מאוד מקווה שהיא תשתמש, יש שם איזה קטע שיש שתי בנות שם שהן נראות חזקות כמוה, מאוד פמיניסטי השיר לטעמי, ואני מאוד אוהב את זה. שלושת הבנות, שתי הבנות שאיתה, היא תשתמש בשתיים פאורפול כמוה, ואני חושב, הלוואי, אני לא מעורב במדות ובזה, אני רק יכול לייעץ משהו ממה שאני רואה ואיך אני הייתי משתמש בשיר. השיר הראשון מבחינתי, זה השיר הטוב משלושתם. רמי תלמיד, הנה, יש לנו תלמיד טוב. אז רמי, כל הכבוד, השיר חזק. אני רק רוצה לאחל למי שקודם כל תהנה. כל מי שנשלח שואלים אותי מה אני מייעץ לו, אז קודם כל אני מייעץ לנציג שלנו ליהנות מהחמישה ימים האלה, כן, חמישה ימים של כיף שלא יתואר, ושתרגיש בשלוש דקות האלה את כל האנרגיה תתעל לשלוש דקות, כי השלוש דקות האלה זה האירוויזיון.